שלום לכם, חברים וחברות יקרים ואהובים שלי. אני באמת מאוד מאוד מתגעגעת אליכם. עם חלקכם אני מדברת גם במהלך התקופה, בחלקכם יצא לי פחות לתקשר במהלך התקופה האחרונה, ואני מחכה כאן על מנת לפגוש אתכם שוב. אתם למעשה סיימתם שנה א', אתם זוכרים אותי בשיעורים? תמיד אומרת לכם, חברים, תראו, סיימתם סמסטר, מחיאות כפיים לכם. אז עכשיו אני אומרת לכם את זה כאן, סיימתם שנה א', אז מחיאות כפיים לכם. אני יודעת גם שהתנאים לא כל כך היו פשוטים. לחלקכם התנאים דווקא היו נעימים יותר בזום, ולחלקכם קצת פחות, ואנחנו מחכים ממש ממש לאפשרות שנוכל שוב לבחור ולעשות את הגם וגם. ולכן, בשלב הזה, אני בכל זאת עומדת כאן, ושולחת אליכם את הברכה הווירטואלית הזאת, אבל וירטואלית ככל שהיא תהיה. אני רוצה שתדעו שהיא ממש ממש מכל הלב ומכל הנשמה. אז אנחנו איתכם יחד, ובואו נעשה באמת את המקסימום כדי שתצליחו באמת להמשיך ולסיים גם את השנה הזאת וגם את השנה שאחריה ואת התואר בכלל. חלקכם, אני יודעת כבר, התחילו את המסלול הישיר לתואר שני, ואני מאחלת לכולכם, כל אחד במקום שהוא בוחר להיות בו עכשיו, המון המון בהצלחה, ומזכירה לכם שאני כאן בשבילכם.